שלום מיכל, במעבר חד, מכספים לבריאות, מזונות שגורמים לאלרגיה. איזה הם? בעצם אנחנו יכולים לדבר על מגוון רחב של מזונות. יש לנו את המזונות, אני חושבת שבראש מצד הפזמונים זה דווקא החלב הפרה. אחר כך יש לנו את הביצים, יש לנו פירות ים, סויה דווקא, סויה. אגוזים, שקדים, בוטנים, ובארץ דווקא בשנים האחרונות מכרחי וסומסום. סומסום כמקור אלרגיה? ודאי, כן. גם פול? גם פול, כן. קטניות. כן. עכשיו, אחד הדברים שמשותפים למזונות האלה זה שהם מזונות חומצים. ומזונות חומצים אנחנו יודעים שהם יכולים לגרום לדלקות ולאלרגיות, אבל יש גם עוד מאפיין של מזונות שאצלם אנחנו רואים יותר, זה מזונות מן החי, כמו חלב הפרה וביצים. זה אותם מזונות שיש בהם תכולת חלבונים גבוהה יחסית. וכשאומרים אלרגיה, למה הכוונה? מה מופיע על הגוף של כשאומרים אלרגיה, אז כאן מתחילה הבעיה. כי כשאנחנו אומרים אלרגיה, אנחנו הרבה פעמים מגדירים אלרגיה ככל דבר, ככל תגובה שקורית לנו במזון. כל גירוד יש לי כנראה אלרגיה. וזה ממש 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 לא נכון, כי צריך לעשות כאן שני הבחנות ברורות. אלרגיה זה איזשהו מצב שבו מערכת החיסון שלנו מגיבה באופן מוגזם למזונות שהם לא מזיקים. אבל אצל אנשים אלרגיים, התגובה הזאת יכולה להיות אלימה. עכשיו, ואלרגיה היא לא תופעה שכיחה, ממש לא. בניגוד או לעומת תופעה אחרת, תופעה שנקראת חוסר סבילות למזונות. זאת התופעה השכיחה. מה היא אומרת? אוקיי, אז אולי לפני כן כמה משפטים, מה זה אלרגיה? כשאנחנו מדברים על אלרגיה, מאחר ויש כאן מעורבות של מערכת החיסון, יש הפרשה של היסטמינים ויצירה של נוגדנים, ולכן זה גם תופעה שאפשר להבחן אותה בבדיקות מעבדה. הסימפטומים גם מתחילים די מהר, וזה מערב בגדול 3 מערכות גוף, את מערכת העיכול, שלשולים, הקאות, מערכת הנשימה, אסתמה, צפצופים, וכמובן אור, פריחה וגר. לעומת זאת, החוסר סבילות למזונות, כאן הרבה יותר קשה להבחן את זה, כי אין כאן מעורבות של מערכת החיסון, אין הפרשה של נוגדנים. מה בכל זאת יש? אוקיי, אז מה שיש לנו כאן זה מין סימנים שמתחילים יותר מאוחר, ולכן גם קשה להבחן את זה, והסימפטומים הם בדרך כלל מתכווננים יותר לכיוון של מערכת החיסון שלנו. כשאנחנו מדברים על אלרגיה, אז בעצם זה איזשהו מסר של הגוף שהמזון הוא לא ממש מתאים לנו, ומבחינה הוליסטית יש כאן מצב שבו הגוף מפתח חוסר סבילות למזונות, ומבחינה רגשית מדובר הרבה פעמים על אנשים שהם גם חסרי סבלנות כלפי האחרים. וזו צורת הביטוי אצלם להוציא את זה. זה החיבור גוף ונפש הזה שמדברים עליו כל הזמן ברפואה האלטרנטיבית. בדיוק. אתה אלרגי למשהו? אלרגי לבורסה היורדת. זה כל כך מדבר על הנושא הזה של המזון. אני גם הייתי אצל קורפטית לפני איזושהי תקופה. אתה, דוקטור למימון, איש הידע והכספים? אבל הידע הזה רק עושה לך יותר אלרגיות, זה מקשה עליך את החיים. אבל בכל מקרה, זה ממש מדבר עליי, כי הייתי עם אשתי אלרגיות מטורפות. למה? לקום בבוקר, אני לא ידעתי למה אני אלרגי. הייתי קם בבוקר ומתעטש איזו שעה, כל היום היה נהרס לי. וזה עבר? היא פשוט אמרה לנו להפסיק עם החלב, אין לנו דברי חלב בבית. רק מחלב עיזים או דברים כאלו. בסויה? לא נוגעים בכלל בסויה. סויה הוא מאוד אלרגני. כן, הפסקנו לאכול בננות למשל, אמרו לנו, כי זה עושה לך, וזה מאוד לא בריא, ותפוזים. כל מיני דברים שבעבר היו אמרו לנו, תאכל בננות, תהיה בריא. הנה למשל תפוזים למשל זה מאכל חומצי. ואמרתי שקודם, שאחד המאפיינים זה באמת המאכלים החומציים. נכון. אז ירון, אני מניחה שאתה לא אלרגי לכלום. ירון לא סובל משום דבר, הוא פשוט האיש הכי פחות סובל על היקום הזה. אבל הוא זה שיגיד לנו ממה אנחנו נסבול. לא, האמת היא שהנושא של מוצרי החלב הוא ידוע. הנושא של חלב הפרה הוא ידוע, במיוחד לאנשים שהם לא ילדים, שהם לא זקוקים שם לשום דבר. וכמות האנטיביוטיקה שהפרות מקבלות. אני מכירה ילד אחד שכל כך אלרגי לחלב פרה, שאם מישהו ששתה רגע חלב, נוגע בו עם השפתיים, נותן לו נשיקה או משהו, נהיה לו אלרגיה ללחי. יש סיפור נוסף של בחור שנשק את החברה שלו. הוא אכל סנדוויץ' עם חמת בוטנים, והיא רגישה לבוטנים, וזה היה מאוד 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 מאוד, זאת אומרת, היא פיתחה תגובה מאוד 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 קשה. אני גם מפתחת תגובה לחמת בוטנים, אני רק מריחה את זה מרחוק. אגב, ודווקא בוטנים... מי שיהיה איתי לא יאהב חמת בוטנים. אבל בוטנים גם עושים לך, אני חושב. בוטנים גם עושים לך, אבל בוטנים למשל זה אחד המזונות היותר אלרגנים בארצות הברית. דווקא ראינו שמזונות שאנשים יותר נוטים לאכול אותם, אז הרגישות כלפיהם יותר גבוהה. כן.
אז אוקיי, הצגנו את הבעיה, אבל השאלה היא עכשיו האקוטית יותר, היא איך מטפלים בזה. מישהו כבר אלרגי, אז הוא נמנע, הנה, טל נמנע ממזונות מסוימים, זה עוזר. כן, אבל לפני שאנחנו מדברים על הטיפול, אני רוצה אולי להתייחס רק לשני גורמים עיקריים בכל הסיפור הזה. אחד הגורמים זה מה שנקרא עומס רעלנים בגוף. כשיש לנו עומס רעלנים בגוף, כמו למשל כתוצאה מחומרים נוספים שמכניסים למזון, חומרים משמרים, אוקיי? זה יכול להיות גורם לרעלנים, כמו גם מתח וסטרס. אנחנו יודעים שמתח וסטרס הם יוצרים רדיקלים חופשיים, ואז בעצם הכבד הוא זה שצריך לנטרל אותם, כאשר הכבד עובד שעות נוספות, והוא צריך לנטרל הרבה חומרים כאלה, גם מערכת החיסון צריכה לעבוד קשה, ואחד הביטויים, כששני המערכות האלה נחלשות, אחד הביטויים הראשונים, או הסימנים הראשונים, זה בעצם אלרגיה למזונות. אז כשמישהו בא אלייך לטיפול באלרגיה, לא יהיה לך זמן לדבר על הטיפול פשוט, אם תמשיכי בתיאוריה. אבל כשמישהו בא אלייך לטפל באלרגיה, אחד הדברים שאת אומרת לו זה קודם כל תרגיע את עצמך? תלוי. זאת אומרת, אני עושה תשאול, אני גם כן עובדת עם רדיולוגיה. לפי הרדיולוגיה, אמנם זה לא מדע מדויק, אבל אני יכולה לזהות מה הסיבה לאלרגיה. ואז למשל, אם בעקבות התשאול ובדיקה רדיולוגית, אני למשל רואה שאחד הבעיות אצלו זה תסמונת המעי הדולף, אוקיי? זו אותה תסמונת שבה יש פתחים גדולים במעי, ומזונות שלא מפורקים עד הסוף, נכנסים פנימה, מגיעים לזרם הדם, ואז בעצם מערכת החיסון מזהה אותם כאויבים, ואז מתחילה כל השרשרת. אז אני יכולה לטפל בו בכל מיני אמצעים. למשל, אנזימי עיכול שמפרקים את המזון לחלקיקים קטנים, אוקיי? או פרוביוטיקה שאלה חיידקים ידידותיים, שהם למשל מונעים את הפתחים הגדולים האלה במעי. כמובן שמתחילים עם דיאטת אלימינציה. דיאטת אלימינציה ואתגר זאת דיאטה שבה יחד עם המטופל אני מנסה להבין מהם החומרים או מהם המזונות שהוא מאמין שגורמים לו לאלרגיה. כן. ובשלב הראשון אנחנו מוצאים את המזונות הבעייתיים. כדי באמת לעלות על הסיבה האמיתית. בדיוק. והשלב השני זה האתגר. אנחנו מחזירים בחזרה את המזונות הבעייתיים ומנסים לבודד ולזקק את הבעיה. אבל יש עם הדיאטה הזאת שתי בעיות. אחת היא שקשה לשרוד אותה. זה קשה, כי בדרך כלל אנחנו צריכים להוציא את המאכלים שדווקא אותם מטופלים כן אוהבים. כן. ומצד שני, גם כן אם לא עושים את זה עם נטורופט או עם איש מקצוע, יכולים להופיע חסרים. הבנתי.